פרשת השבוע, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. אומר רש"י הקדוש, אברהם הוליד את יצחק. לאחר שקרא הקדוש ברוך הוא שמו אברהם, אחר כך הוליד את יצחק. לכן התורה חוזרת, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, בגלל שהוא נהיה אברהם. אבל כל זמן שהיה אברהם, לא יכל שיהיה לו בן. אברהם הוליד את יצחק. הרמב"ן אומר, למה התורה חוזרת עוד הפעם ואומרת אברהם הוליד את יצחק? כיוון שבסוף הפרשה הקודמת כתוב, ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר וכו'. אז יכלנו לחשוב, הנה תראה, כתוב ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, וכאן התורה אומרת ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אז הייתי חושב שהם שווים. יש דמיון בין אחד לשני. לכן התורה אומרת, לא, אברהם הוליד את יצחק, תדע לך, ויצחק יקרא לך זרע. אלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אלה זה שטויות, זה דברים בטלים. אבל הייחוס האמיתי של האבות הקדושים, אברהם הוליד את יצחק, רק את יצחק. אבל אמרו שישמעאל... כן, אבל לא משנה, אבל בכלל, הילדים שלו... בסוף הפרשה הקודמת כתוב על פני כל אחיו נפל ומיד כתוב ואלה תולדות. אומר בעל הטורים, כשיפול ישמעאל באחרית הימים במהרה בימינו אמן, אזי יצמח בן דוד שהוא מתולדות יצחק. על פני כל אחיו נפל, כשיהיה את המציאות הזאת שעל פני כל אחיו נפל, מי אלה ישמעאלים? כשהישמעאלים יפלו, אז תדע לך יהיה מיד ואלה תולדות, ואלה תולדות יצחק. אז יבוא מלך המשיח במהרה בימינו שיהיו מתולדותיו של יצחק. רש"י אומר, ואלה תולדות יצחק, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. למה צריך לומר יעקב ועשיו האמורים בפרשה? היה אומר, ואלה תולדות יצחק בן אברהם וכולי. מה רש"י רצה לחדש לנו בזה? יעקב ועשיו האמורים בפרשה. בפרשת נוח כתוב, ואלה תולדות נוח, אומר רש"י, העיקר תולדותיהם של צדיקים, מצוות ומעשים טובים. העיקר של התולדות של הצדיק זה, מה, זה המצוות והמעשים טובים שלו. אם ככה, אז הייתי חושב גם כאן, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, הייתי אומר, טוב, העיקר תולדותיהם של צדיקים, מצוות ומעשים טובים. בא רש"י ואומר, לא, זה שיצחק צדיק, זה כבר ידענו לא מהיום. זה כבר מפרשת העקדה אנחנו יודעים, יצחק בן 37. אבא שלו אומר לו, בוא, נעלה אותך לעולה, בוא נלך. הוא אומר לאבא שלו, אבל היה עשה לעולה, הנה יש מהעצים, היה עשה לעולה. אומר לו אביו, אלוהים יראה לו עשה לעולה בני. ואז הוא מבין שהוא עשה, הוא זה שצריך לעלות, והוא מוכן לעלות. אומר לאבא שלו, תקשור אותי טוב. אז זה שיצחק צדיק, זה ידענו כבר לא מהיום. לכן רש"י אומר, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. כאן התורה באה להגיד את התולדות האמיתיים, כאילו מבחינת הבנים, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. לא תולדותיו של המצוות והמעשים טובים. זה שמצוות ומעשים טובים אני יודע, יצחק צדיק, צדיק וחסיד. יש פירוש נוסף, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. הרי הגמרא אומרת, במסכת סוטה, בדף כ"ו, וגם גמרא במסכת ברכות, בדף ל"א. כתוב בתורה על אישה שהיא נחשדה. שבעלה אמר לה לא לדבר עם מישהו, והיא הלכה ונסתרה. אז בעלה לוקח אותה לכהן. כתוב שאם היא לא עשתה שום דבר רע, אמנם זה לא טוב, מה שהיא הלכה ודיברה איתו בסתר עם אותו אדם, אבל היא לא עשתה כלום. ונקטה ונזרעה זרע. אומרת הגמרא שני פירושים. פירוש אחד, אם הייתה עקרה, הייתה נפקדת. פירוש שני, אם הייתה יולדת אחד, הייתה יולדת שניים. לא הייתה עקרה, הייתה יולדת אבל, היה נולד לבן כך, אז טוב עד היום היינו נולד לילד אחד, מעכשיו תלד שניים, שני תאומים. זה עוד פירוש אבל, מה יהיה לבנים, תלד טוב. עכשיו כאן, שרה אימנו נחשדה מאבימלך ומפרעה. שרה הייתה עקרה. שרה נולד יצחק. רבקה נחשדה מאליעזר, כך מובא במדרש בסוף הפרשה הקודמת. רבקה נחשדה מאליעזר, בשביל זה נולד יצחק. אם ככה... אליעזר, כן. אם ככה, אז היה אפשר לומר,
שאתה יודע מה הסיבה שבאמת שרבקה הולידה, הסיבה זה בגלל שהיא נחשדה. אם הסיבה שהיא נחשדה, אז היא מקבלת עכשיו תאומים, אז הפירוש של ונקטה ונזרעה זרע, מה שכתוב בתורה, זה לא שאם הייתה עקרה הייתה נפקדת, אלא שאם הייתה יולדת אחד, היו נולדים לה שניים. אז זה לא, אז עוד הפעם היה חוזר הלעז שהיו אומרים ששרה נתעברה מאבימלך, ולא נתעברה באמת מאברהם. אז גם הייתה עקרה מתעברה. לכן בא התורה, בא רש"י ואומר, ואלה תולדות יצחק, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. זאת אומרת שכאן היא קיבלה פרס כביכול שהיא קיבלה תאומים יעקב ועשיו, אבל עשיו הוא רשע. לא ייתכן שמקבלים פרס על זה שייוולד בן רשע. אז מוכרח לומר שהפירוש הוא שאם הייתה עקרה הייתה נפקדת. אז במילא גם מוכרח ששרה, מה שהיא נפקדה, זה בגלל שהיא נחשדה, זאת אומרת שלקחו אותה פרעה ואבימלך, ולא היה שום כלום, הכל היה בסדר גמור. גם באותם מקומות כתוב שכל ביתם עצר מלא הוליד בזמן ש... אצל אבימלך כתוב, כי עצור עצר השם בעד תור לחם לבית אבימלך. עוד לא היה כהנים בכלל. הבכורים היו כהנים. מה? הבכורים היו כהנים. ויהב יצחק את עשיו כי ציד בפי... כתוב, לפני כן. ויתרוצצו הבנים בקרבה. ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא, ויעתר לו אדוני וטהר רבקה אשתו. אומר רבנו בחייב, ויעתר יצחק, תראה שכתוב בסדר של הפסוק, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. יצחק התפלל ורבקה התפללה. למה? כי עקרה היא. לכאורה היה צריך לומר, הרי כמה שנים עברו מאז שהם התחתנו? 20 שנה. רבקה הייתה עקרה הרבה זמן. אז היה צריך לומר, ותהי רבקה עקרה, אין לה ולד, כמו שכתוב אצל שרה. ותהי שרי עקרה, אין לה ולד. ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. התורה אומרת, קודם כל, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. כי עקרה היא. הסדר של הדברים צריך להיות הפוך. קודם היא הייתה עקרה, ובגלל שהיא עקרה, אז יצחק מתפלל. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. תדע לך, שמה שהקדוש ברוך הוא עשה אותה עקרה, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תתפלל. ואם הקדוש ברוך הוא נותן להם את הילדים מיד, אז הם לא היו מתפללים כמו שצריך. זאת אומרת, מכאן אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא לפעמים מביא את האדם למצבים של ככה במצור ובמצוק, שבן אדם קשה לו מאוד, אבל תדע לך שהקדוש ברוך הוא יענך וירעיבך, הקדוש ברוך הוא למען נסותך לדעת את אשר בלבבך. הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע את האדם מתפלל. היה בירושלים האדמו"ר מתולדות אהרון, יהודי צדיק מאוד. האדמו"ר מתולדות אהרון, לא, הרב קאן, הוא נסע פעם, היה לו חולי ברגליים של הורידים, היה לו מצב שהיה מתייסר הרבה מאוד. אז הוא סיפר שפעם הוא התארח בקריית בובור בבת ים, ובת ים זה בת ים על הים, יש שם חוף ים, אז הוא רצה ללכת שם וזה היה בריא בשבילו לרגליים. הוא הלך למקום שם שאין אף אחד, לא רצה ללכת למקום שיש אנשים, הלך ככה למקום צדדי ורצה לשכשך את הרגליים שלו ככה במים. כשהוא הגיע לשם, אז מישהו שואל אותו, תגיד לי, אולי אתה רוצה לקנות משקפת? אז מיד בפעם הזה, ככה נזרק לו, אין לי מה לעשות עם משקפת, אני לא... מה אני אעשה עם זה? אבל הוא אמר, אם מהשמיים זימנו את אותו אדם, הכל בהשגחה פרטית. אמר לו, טוב, אני רוצה, תביא, כמה אתה רוצה על המשקפת? ככה וככה, שילם לו. ואז הוא אומר לאותו אדם, תראה, אני נכנס עכשיו קצת למים, פה אין נפש חיה, תסתכל עליי. עם המשקפת, תראה שהכל בסדר, אם אני צריך עזרה או משהו, אז תעזרי כעזרה. הוא היה מספר את הסיפור הזה ובוכה. הוא נכנס למים, והוא מרגיש שהמים סחפים אותו וסחפים אותו, והוא לא היה בכושר, לא יודע לשחות. ואותו אדם עזב את השמירה והלך, והוא הרגיש שזהו, הוא עכשיו נתון רק לחסדים של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר שבאותם רגעים הוא הרגיש שכבר הגיעו מים עד נפש, ככה, טבעתי בבין מצולה ואין מה אומר, באתי במאבקי מים. הוא אומר, התפללתי לקדוש ברוך הוא מקירות ליבי,
ריבונו של העולם, תציל אותי. אין לי אף אחד שיציל אותי. לא מצילים ולא רואים במשקפת, רק אתה תציל אותי. הוא אומר, הרגשתי, אני לא יודע, שהקדוש ברוך הוא מצווה לשר של הים שיביא איזה גל ויפלוט אותי החוצה. הוא היה מספר את הסיפור הזה הרבה פעמים, וכל פעם שהוא היה מספר הוא היה בוכה. אבל הוא היה אומר, אם יהודי יתפלל על משהו שהוא צריך, כמו שאני התפללתי אז במעמקי הים, הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילה שלו. תתפלל אבל, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך, כתוב, וביקשת משם את השם אלוקיך, ומצאת, אבל כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. ויעתר יצחק להשם, הקדוש ברוך הוא רוצה את התפילות של, של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מחכה לתפילות שלנו. אדם שמתפלל ולא יתייאש, ולא יגיד טוב, התפללתי, שיחה שלא נעמתה, אין לי כבר כוח להתפלל, אין כזה דבר שאני אגיד, אני אין לי כוח להתפלל. תתפלל, קווה אל אדוני, חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל אדוני. יקווה ויחזור ויקווה, ויקווה ויחזור ויקווה. ואני סיפרתי לכם שנה שעברה על הבן שלו, זה הבן של האדמו"ר מתולדות אהרון, רבי יואל קאן. הוא היה נשוי, 10 שנים לא ילדו, לא נולדו לו ילדים. כבר בחסידות העבירו את כל השם שלו לברכה, שהתפללו עליו. 20 שנה עברו, לא נולדו לו ילדים. 30 שנה עברו, אמרו טוב, אולי זה כבר היה, זה התיקון, אין מה לעשות. הוא קרא באיזה מקום ללכת להתפלל בקבר רחל. קיבל על עצמו שהוא הולך להתפלל יום יום בקבר רחל. באש ובמים, גשמים, בחום, בקור, בשלג, לא עבר יום שהוא לא ילך לקבר רחל. עברה שנה, והוא לא נושע, והוא לא התייאש. אמר, אני אלך עוד שנה. הלך עוד שנה. ואחרי 33 שנה וחודשיים נולדו לו תאומות. ללמדך לא להתייאש ולהתפלל. 33 שנה. בן אדם כבר אומר זהו. בן אדם שבור, מרוסק. כמה התפללתי, כמה דמעות שפרחתי והקדוש ברוך הוא לא שומע אותי. הקדוש ברוך הוא שמע. שמע. למה הוא לא ענה רק הוא יודע. אבל אתה אל תתייאש בשום מצב. והקדוש ברוך הוא ייתן ישועה. וזה הוא אמר. אם אדם יתפלל על מה שהוא רוצה באמת ובתמים, הקדוש ברוך הוא ייתן, קרוב השם לכל קוראיו. זה ויעתר יצחק, לדעת שהקדוש ברוך הוא מביא את האדם למציאות לפעמים שקשה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתתפלל. זה ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. כתוב כי עקרה, איך כתוב? כי עקרה היא או הוא? כתוב הוא. או, כתוב הוא. אבל אנחנו קוראים היא, כי עקרה היא. למה כתוב הוא? בעל התורים אומר דבר מעניין. הוא כתיב לומר לך שאף הוא היה עקר. גם יצחק לא יכל ללדת. לכן כתוב הוא. אבל יש פירוש נוסף. כתוב, למה רבקה הייתה עקרה? כאה, אלא כזה דבר. לא יכלה ללדת. כי לבן עשה למי שברך. כשהוא נפרד מרבקה בפרשה הקודמת, אז הם אמרו לה, אחותנו, את היי לה אלפי רבבה. ברכו אותה, אמרו לה, רעש וירש, זרח את שער שונאיו, את שער אויביו. ברכו אותה. אם עכשיו רבקה הייתה נפקדת, מיד שנה אחרי החתונה, לבן היה מתנפח. רוב, אתם רואים? בבא, בבא לבן. תראו, הוא לבן, הוא שחור, הוא שמו לבן. תראו מה זה, בגלל הברכות שלי. אז פעם חשבתי, זה מה שאומרים, אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך. יבוא איזה טיפש אחד, יגיד לך, בוא תן לי לברך, תגיד לו, שב בשקט ואל תברך, כי מהברכה שלך יצא לי רק דבר רע. כי הרי אם אתה תברך, אז הקדוש ברוך הוא יצטרך לעשות ההפך. אז בא לברך ונמצא מקלל. אז אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך. אבל, נכון? אבל לבן... לא לקבל ברכות מידע. מה? זה בדרך רמז, ככה. לבן ברך את רבקה, בשביל זה רבקה הייתה עקרה. זה התורה אומרת, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי עקרה היא. למה היא עקרה? בגלל הוא. בגלל לבן. לבן הוא עשה פה, הוא הגורם. רבנו בחיי אומר דבר יפה. אתה יודע למה רבקה הייתה עקרה? כי הרי כמה שנים אברהם אבינו היה צריך לחיות? 180 שנה. כמה שנים אברהם חי? 175. 5 שנים... נחסרו משנותיו של אברהם אבינו. למה? כיוון שלא יראה את בן בנו יוצא לתרבות רעה. שלא יראה את עשיו יוצא לתרבות רעה. אז קיצרו לו 5 שנים מהשנים של אברהם אבינו. עכשיו רק שנבין. 5 שנים של אברהם אבינו, אברהם מכניס אורחים. אברהם מלמד את כל העולם לברך לקדוש ברוך הוא. אברהם מקיים תורה ומצוות. אפילו מצוות דרבנן אברהם היה מקיים. וכל זה איננו שווה לי אם אברהם יראה את בן בנו יוצא לתרבות רעה. אברהם אומרת, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם,
יותר מגוג ומגוג, השם ישמור, שאדם יראה בתוך ביתו תרבות רעה, אוי ואבוי, זה יותר מחבלי משיח, יותר מגוג ומגוג הקושי הזה. אז היה עדיף שאברהם ייפטר, זה עדיף לו למות ולא לחיות. לא למות כי יחיה, אברהם אומר לא יחיה כי ימות. אם רבקה הייתה מולידה את יעקב ועשיו מיד כשהם היו מתחתנים, אז אברהם היה צריך להיפטר לא בגיל 175, אברהם היה צריך להיפטר בגיל 155, 20 שנה קודם. לכן, כי עקרה היא, אתה יודע למה כי עקרה היא? כי הוא, הוא זה עשיו, הוא רשע גדול. אם עשיו ייוולד, אז יחסרו משנותיו של אברהם אבינו. לכן עושים לה 20 שנה, תעצרי, שלא יהיו לה ילדים. ככה להאריך את השנים של אברהם אבינו. אחרי 20 שנה, ותהה רבקה אשתו בשעה טובה ומוצלחת, והתרוצצו הבנים בקרבה. ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם. עשיו? לא, כשהם קטנים, אז עוד לא מרגישים. אבל אחרי זה, אבל לא משנה, בכל מקרה, אם היא הייתה, אם היה נולד מיד, תמיד תוסיף 20 שנה, זה ההפרש מה 20 שנה. לא, אני אומר, מתי נולד? מתי אברהם נפטר? ישר כשהם נולדו? לא, לא, שעוד לחמש. הגדה אומרת שעוד כשהם היו בבטן, היא הרגישה את זה שיש לה. נכון, אבל והסוגים שונים. רק אחרי שהם גדלו, אז ראית באמת את ה... ראית את זה, אבל... והתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את השם. הלכה לדרוש בבית שם ועבר, הלכה לדרוש את השם. מה הוא מנחם אותה? ויאמר השם לה שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממעייך יפרדו. ולאום בלאום יאמץ. מה הניחום בזה שיש פה בן רשע? אבל יש פעמיים תאומים. מה הנחמה? פעם כתוב תאומים ככה במקור אצל תמר כתוב אחר, עם ו' ובלי ו', משהו. כן, תאומים. פה תומים, זה תמר תאומים. ויבלעו ימיה ללדת, והנה תומים בבטנה. כאן חסר א', למה חסר א'? אצל תמר כתוב עם א'. שניהם צדיקים, תאומים. ולמה כתוב א' חסרה? מה זה לא? תוריד ו', כמו שפה אין י', אז שיהיה א'. הגמרא אומרת בבבא בתרא, עשיו הרשע, עשיו הרשע, חמש עבירות עבר באותו יום שנפטר אברהם אבינו. העבירה בסוף הגמרא אומרת, וכפר בעיקר. אחרי הכל כפר בעיקר. זאת אומרת, אדם שכופר בעיקר זה הכי גרוע, זה השם ישמור. עשיו הוציא את אלופו של עולם מעצמו. האדם נקרא אדם, כתוב כי נפש הבשר דמו בנפשו הוא. האדם, אדם הוא הנפש כתוב, אדם הוא הנפש. אז זאת אומרת שהאדם, אנחנו אומרים, זה בשר ודם. למה אתה אומר בשר ודם? למה אתה אומר בשר וורידי, בשר וחורקי? אדם, אדם הוא הנפש. אדם הוא הנפש, לכן אסור לשתות דם. אסור לאכול בשר שהוא לא המליחו אותו, או אם לא צלו את הכבד. בשר שלא הומלח כדין, אסור לאכול אותו. זה דם. למה? כי נפש, אם נפש כל בשר, דמו בנפשו הוא. עכשיו תראו דבר יפה, אם אתה תוסיף האדם, זה מה שהוא, הגוף הזה שאנחנו רואים, זה דם. אבל תוסיף לזה את האלף, האלף זה רומז לאלופו של עולם. האלף זה הקדוש ברוך הוא, זה אלופו של עולם. אז נהיה לך האדם. האם הדם, אז יש לנו את האלף. הוספנו פה מישהו, הוספנו פה, מי יצר את האדם? שיצר את האדם בצלמו. כמו עם הכיסא, כיסייה, חסור לחסות האלף גם. אלף. ולכן כאן כתוב, והנה תומים בבטנה, יש פה אחד מהתאומים שאצלו אין א', אין אלופו של עולם, זה עשיו, הוא כפר בעיקר, אין לו את אלופו של עולם. זה התאומים בבטנה. ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. מה הסמיכות? כתוב הרחק משכן רע. ובראתי יצר רע, בראתי לו תורת תבלין. עשיו זה יצר רע בהתגלמותו. אתה יודע איך מתמודדים עם יצר הרע? ויעקב איש תם יושב אוהלים. יעקב רואה שעשיו הוא איש יודע ציד איש שדה, הוא כזה רשע, מושחת, אז מה אני אעשה? איך אני אתגבר? איך אני אנצח את היצר הרע? מיד ויעקב איש תם יושב אוהלים. שב תלמד תורה, מי שרוצה לנצח את יצר הרע, זה רק על ידי לימוד תורה. אין ניצחון אחר. אין ניצחון אם לא לימוד תורה. הגמרא אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. אם אדם הולך לרופא והרופא אומר לו, תשים על הפצע הזה משחה זו וזו. אז הוא אומר לרופא, אתה יודע, אבל פעם קיבלתי איזה משחת עיניים, נראה לי שזה יעזור לי גם לרגליים. הוא אומר, תשים. אני אומר לך,
אני אומר לך שזאת המשחר, זה מה שאתה עשית, זה התרופה שלך. אני חושב את זה משהו אחר. אדוני, האם הרופא אתה לא תתווכח? שמה, הרופא לא ברא את המכה. הוא לא יצר את הפצע. הוא רק יודע, יש לו ידיעה. התרופה הזאת היא לא מועילה, התרופה הזאת היא כן מועילה. כאן הקדוש ברוך הוא ברא את המכה, הוא שמע יצר הרע. והוא אומר לך, אין תרופה אחרת ליצר הרע, רק התורה, רק התורה. בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת תבלין. רוצה לנצח את יצר הרע? זה התבלין. תן תבלינים ליצר הרע. תהרוג אותו, זה שם המוות. לכן יצר הרע מתגרה באדם שלא ילמד תורה. תעשה הכל, חוץ מללמוד תורה. למה? אומר רבי נשחי, משל למה הדבר דומה? משל ידוע, היה פעם איזה אדם אחד, היה צריך פרנסה, ואין פרנסה, ואסם גבולך שלום, חלב חיטים יסביעך. אם חלב חיטים יסביעך, יש שבע בבית, אסם גבולך שלום, יש גם שלום בבית. אם אין חלב חיטים יסביעך, אין שבע, שם ישמור מה הולך בבית, תוותר רבבת יהודה, אתה ענייה וענייה, איזה צעקות ואיזה... רק ככה. תגרב, קטטות, אין סבא, מה לעשות, ככה זה. ראה ככה, מצב קשה, אמר לי אשתו, אשתי היקרה, למה נרים? אני הולך מזכיר את עצמי לאיזה נחתום, במקום מסוימת באיזה מאפייה, ילך שם שנתיים, אחרי שנתיים, יחזור עם ארנק מלא דינרים, יהיה לי פה פרנסה לשנתיים. קיבלה, אמרה בסדר, לבינתיים אנחנו נצטמצם עם לחם צר ומים לחץ. אחרי שנתיים באמת הרוויח טוב, לוקח את הארנק, חוזר לבית, בדרך בא לידו איזה עיקר מגושם עם רובה, הלו אדוני, או שאתה מביא את כל הכסף, או כדור בראש עכשיו וכלו, שלום כל טוב. טוב רע, אין מה לעשות, פשט את בגדיו, נתן לו את כל הכסף, אומר לו, אבל תשמע, תראה, אני שנתיים הייתי מחוץ לבית, אם אני אבוא עכשיו לבית, יגיד לאשתי ששדדו אותי, תגיד לי, אתה שקרן, את כל הכסף שלך נתת על בירות וויסקי, אתה לא עבדת כלום, איזה? אמר לו, טוב, אני, מה אתה רוצה? תן לי עצה, אני אעשה. אומר לו, תראה, אני עכשיו מוריד את המעיל, תולה אותו על העץ. אתה תשים כמה כדורים ברובה, עם הרובה שלך על החוצה, אני אבוא לבית, תגיד לי, אשתי, תראי את החורים אפילו. אני אח עצמי ובשרי, ממש ניצלתי בניסי ניסים, צריך לברך הגומל. אמר לו, טוב, בסדר. אני אח לזאת, אני נענה לך, נעניתי לך. הוריד את הזה. ירה כמה חיצים, כמה כדורים יורד שם, אומר לו, בבקשה עוד כמה וזה. אומר לו, אני נשבע לך, זהו, נגמרו לי הכדורים. אמר לה, נגמרו הכדורים, התנפל עליו בשצף קצף, חיסל אותו וזהו. אומר רבן ישחי, תדע לך, יצר הרע יודע, כל הנשק זה הכדורים. ברגע שאתה גומר לו את הכדורים, אין לך נשק. הכדורים של הבן אדם זה התורה. הוא אומר לך, טוב, בוא, תוריד את הכדורים, תוריד, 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 תוריד פה את השיעור הזה, תוריד שם את הזה, תוריד, תוריד. ואז בן אדם נשאר בלי נשק, בלי כדורים, ואז הוא אוכל אותו בלי מלח. בראתי יצר רע, בראתי לא תורת תבלין. ויעקב איש תם יושב אוהלים. זה התרופה נגד העשיו, איש יודע, ציד איש שדה. ויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו. ורבקה אוהבת את יעקב. את עשיו, את הרשע, אוהבים בגלל משהו. סתם לא אוהבים רשע. ויאהב יצחק את עשיו, אתה יודע למה? כי צעיד בפיו, כי הוא מביא קצת בשר. רבקה אוהבת את יעקב, למה? לא כתוב. לא כתוב בגלל שהוא יושב אוהלים, לא כתוב בגלל שהוא מכין לקוסטי. רבקה אוהבת את יעקב. את יעקב אוהבים אהבה שאינה תלויה בדבר. יצחק ויאהב. וגם לשון עבר. פה אוהבת, וגם רבקה אוהבת. נכון, באהובי. אבל דבר נוסף, ויאהב יצחק את עשיו, יצחק ידע שעשיו הוא מושחת גדול. אז למה בכל זאת הוא אהב אותו? הוא אומר, אתה יודע למה? כי רבקה אוהבת את יעקב. יצחק פחד. יצחק פחד. אם אני לא אתן עכשיו איזה משהו ככה, איזה קפיצומי לעשיו, אתה יודע מה שיהיה פה אחר כך, כמו קין והבל. ויקום הקין על הבל ויהרגו. אני צריך לתת את הצומי הזה לעשיו, ובזה הוא יירגע והכל יהיה בסדר. הכל יבוא על מקומו בשלום. אבל עשיו... אחד שאמר לו שהוא יהרוג את יעקב, אז הוא הרגיע אותו. לכן נתן לו. עשיו, אנחנו כבר צריכים לסיים. כבר, ויאמר יעקב, ויאמר עשיו אל יעקב, אל היתן לי נע מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. ממתי עשיו אומר ככה, לשון יפה, על היתן לי נע, בבקשה, על היתן לי, יפה מאוד, אתה זה מוסיף שמן למדורה. מה יפה בזה להלעית? אז אתה כבר מבקש, אז אתה שמעת פעם בן אדם שהוא צועק, אומר, הלו, אתה תלך, או ש... הוא יגיד, תלך מפה מיד בבקשה, או שיגיד, תלך מיד לכל הרחובות, ואם לא, תקבל איזה בעיטה.
עשה בא, עלי תני נא, בבקשה, תביא עלי תני נא. אם אתה אומר עלי תני, אז מה שייך לשון נא? נא זה לא מבושל, כמו שכתוב בקורבן פסח, אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים. עשיו רואה את יעקב מבשל מערבב שמה. יעקב אומר לו, רגע, חכה, זה עוד על הגז. ניתן לי נע, מה זה משנה? ככה תשפוך, כמו שעושים את הגמל, תתן. אומר לו יעקב, בכרה את בכור התך לי. בכור, הוא תמיד מסמל את האבא. רואים, החשיבות של האבא הזה בבכור, בן הבכור. אומר לו יעקב, אם ככה אתה מתנהג, ככה אתה לא יכול להמשיך את השושלת של אברהם ויצחק. אברהם ויצחק לא היו מתנהגים ככה. מה אתה חושב? שילכו ברחוב ויגידו, זה דוגמה למה שאברהם ויצחק היו מתנהגים. שוכלים ככה דרך עם הסיר, כמו איזה גמל. זה, אז מכרה את בכורתך לי, תן לי. ויעקב מכר לעשיו, ויוכל וישת, ויקום וילך, ויבז עשיו את הבכורה. אבל עשיו התעשת וקיבל את העונש שלו, ירה לעצמו ברגליים, מה שאומרים. אומרים שפעם אחת, באיזה כפר, היה מת, הלך לעולמו הקבר, הקומר של הכפר, והגיע הקומר חדש. הקומר החדש הגיע, רואה שכשהוא דורש, אז כולם שיקורים, הראש שלהם בעננים, לא מקשיבים לו בכלל, ככה הראש שלהם מסתובב, כמו קרוסלה. חקר דרש, אז אומרים לו, תשמע אדוני, הם כל לילה מתאספים שם, ונאספו שם כל העדרים, ושותים לשוחרה, שותים בטט ובטף ביחד. אמר, זה לא ככה, אני צו איסור אני עושה, אסור לשתות שום שתייה חריפה, אוי ואבוי למי שאני אתפוס אותו. לא, הכומר ככה פסק, ויהי היום, אחרי, ביום הראשון שהוא פסק ככה, אז בסתר ככה הלך איזה אחד העיקרים, נופק אצל המוכר, אני לא יכול בלי זה, תביא לי. לא, ואז אף אחד לא ידע שאני מכרתי לך, שלא יהיה, אני לא אתפס, מכר לו. שתה כמה בקבוקים, והבן אדם נתפס כשהוא שטוי לשוחרה, מיד הביאו אותו למשפט לפני הקומר. הקומר היה בדילמה, מה לעשות? עכשיו שמים אותך, עכשיו אתה במבחן. אתה באמת תפעל פה משהו, או שזה סתם בדיחה מה שאמרת, אמרת שאסור. הקומר חושב, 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 מה לעשות? אמרת, ואתם יודעים, הרי בשביל לפסוק את העונש, אז אני צריך לראות מה הוא טעם, לראות עד כמה הטעם היה טוב, ולפי זה, אז אני אוכל לפסוק. אז אם העונש יהיה קשה, העונש יהיה קל, קודם נראה, אני בכלל לא ידעתי מה זה. מביאים לכומר איזה כוס ויסקי, והוא שותה, והוא לא ידע מה זה, לא שתה, והוא שתה, ומיד ירק, אמר, עזבו אותו, הוא לא צריך בכלל שום עונש. את העונש שלו הוא קיבל בזה שהוא שותה את השתייה הזאת. עשיו לא צריך שום עונש, והיא בזה עשיו את הבכורה, את העונש שלו הוא קיבל, וזה שהוא מכר את הבכורה, מכרת את הבכורה, הפסדת את הברכות. ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו. עשיו סתם את יעקב. אתם יודעים שבתרגום יונתן בן עוזיאל כתוב לא רק על הברכה, כתוב על הסדר של הברכה. תראו יונתן בן עוזיאל בפנים. עשיו סנה את יעקב על הסדר של הברכה שיצחק ברך את יעקב. למה? מה זה קשור על הסדר של הברכה? תגיד, וסנה יעקב, וסנה עשיו, על הברכה. למה על הסדר של הברכה? פלא ופלא, ראיתי פירוש. עשיו סנה את יעקב בגלל שהתגלתה התרמית שלו. כשיצחק ברך את יעקב, מה הוא אומר? מי ייתן לך האלוהים? מיטה לשמיים ומשמני הארץ. כשיצחק ברך את עשיו, אז הוא אומר לו, הנה משמני הארץ יהיה משאביך, ומיטה לשמיים מעל. אצל יעקב הוא יקדים, קודם מיטה לשמיים, אחר כך משמני הארץ. אצל עשיו הוא אומר לו, הנה משמני הארץ יהיה משאביך, ואחר כך מיטה לשמיים מעל. אז עשיו קיבל פה סתירה, והוא אומר, תראה, ליעקב הוא אומר, הנה מיטה לשמיים ומשמני הארץ, זאת אומרת שיצחק יודע בדיוק טוב מאוד מי זה יעקב. אומר לו, הנה מיטה לשמיים, אתה מחשיב את השמיים יותר, כך תבל, הנה מיטה לשמיים. ולי, הוא אומר, הנה משמני הארץ יהיה משאביך. זאת אומרת שהוא כבר מכיר אותי, יודע צדיק נפש באמתו. הוא יודע מי זה בדיוק עשיו, הנה משמני הארץ יהיה משאביך. זה מה שכאב לעשיו, אבל זה הסתירה שעשיו קיבל, נתן סתירה לעצמו. אם יש ואיבז עשיו, אם אתה מזלזל, אז תדע עליך. זלזלת, זה מה שקיבלת. אבל אדם צריך להעריך, כמו שראינו אצל יעקב, וידו אוחזת בעקב עשיו, להעריך את מה שהוא עושה, לדעת לתפוס את התורה והמצוות שהוא עושה כמו שצריך, להקפיד בברכות שהוא מברך, ואז בעזרת השם
אדם יזכה לראות טובה וברכה, יזכה בעזרת השם לראות בבניין בית המקדש שבנה במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל ולברך כל העם תורה ומצוות שנאמר ה' חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. תודה רבה.